היי, אני רונה, קוסמטיקאית 12 שנה, מכון בנס ציונה, בו אני למעשה משלבת את כל מגוון הטכנולוגיות בתחום הקוסמטיקה. לטיפולי פנים אני משתמשת בטכנולוגיות של לייזר, של גלי רדיו, של IPL, אני עושה טיפולים של מיצוק הפנים, אני עושה טיפולי מזותרפיה, מתמחה בטיפולי אקנה, מגיעה לתוצאות מאוד טובות בתחום של האקנה, בתחום של הסרות שיער. אני לידיה, בת 33 מנס ציונה. לפני מספר שנים עברתי טיפולים רפואיים שבעקבותם היו לי סימנים על הפנים וקמטוטים שמאוד הפריעו לי. לאורך כל השנים ניסיתי לטפל בזה בכל מיני מקומות נכונים גם שמאוד מפורסמים היום, אבל לא קיבלתי תוצאה. שמעתי מהמון אנשים המלצות על רונה. הגעתי לכאן ולאחר שנה ומשהו אני מאושרת כי אני מקבלת הרבה מחמאות ואני קיבלתי תוצאות שלא ציפיתי להן בכלל, ואני היום ממליצה לכולם להגיע לרונה. קוראים לי ניצן, אני בת 54, מטופלת אצל רונה משהו כמו שנה כמעט. מאוד מרוצה, מגוון גדול מאוד של טיפולים, טיפולי פנים שמותאמים לגילי, ואני רואה תוצאות מאוד טובות, ציפורניים, פדיקור, מניקור, מה שרק אפשר, גבות וכו'. כיף. אני מזמינה אתכם לבוא לקליניקה, ליהנות מהטיפולים, להתרשם ולראות גם תוצאות.